ברוכים הבאים, ערוץ טוב, מלחמת חרבות ברזל, ננסה לעשות סדר היום בהרבה מאוד פייק ניוז שמופץ מכל עבר. נמצא איתנו היום עומר אללי, איש מחקר באמן לשעבר. שלום, תודה רבה שאתה איתנו. היית במשרד ראש הממשלה ושאר תארים, וננסה לדייק אפילו בנתונים של ממש כדי להבין, כי עם ישראל נראה לי הולך למקום בעייתי מאוד עם המידע הלא נכון שמופץ. חסות אחת ואני איתך. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. אני מצפינה איתך, לא שוכחים את החטופים, לרגע אמרנו, ואי אפשר יותר מזה לפרט, תיאלצו להאמין לנו. אני רוצה להצפין, שמועות אומרות, נסראללה לא באמת רוצה מלחמה. אנחנו גם רואים את התגובות הלא מאוד מהותיות, לעומת החיסולים שמתרחשים, עומק ההגעה שלנו, למשל אל הדחיה, זה משהו שאני מניחה שהוא לא חשב שהוא יראה, יש לזה הרבה מאוד משמעות, הפגיעה ביאבה שלנו הייתה יכולה להיות קשה יותר, הוא בחר שהיא תהיה אחרת, זאת אומרת יש כאן איזושהי עדינות, ואני מבינה שיש ביקורת מבית עליו, ואומרים מה אתה עושה, והוא נדרש למרות רצונו להמשיך איזושהי התנהלות בכל זאת תקיפה? הביקורת מבית היא ביקורת יותר של חלק מהאוכלוסייה הלבנונית, לא של האוכלוסייה התומכת חיזבאללה. האוכלוסייה הלבנונית בשנה האחרונה, יותר נכון אפילו כבר בשנתיים האחרונות, התמיכה שלה בחיזבאללה הולכת ויורדת. אמנם עדיין צריך להגיד, כן, הרבה מאזרחי לבנון תומכים בחיזבאללה, אבל התמיכה של חיזבאללה נשחקת. במיוחד מי שזוכר אחרי הפיצוץ הגדול בביירות, זה אירוע שמאוד מאוד השפיע שם על דעת הקהל. וצריך להגיד, אני שוב לתחושתי, אמרתי את זה גם בפעם הקודמת, חיזבאללה נגרר למערכה הזאת, הוא לא רצה להתחיל אותה כרגע, זה לא העיתוי הנכון לא כרגע להתחיל את זה, בגלל הקשרים אחרים שקשורים לאיראן, שאולי אפשר לדבר עליהם בהמשך, עוד מעט נדבר. וכרגע הוא נאלץ להגיב למלחמה, ואנחנו רואים שכרגע הוא לא מסלים אותה. האם זה יכול להסלים בכל רגע? כמובן שכן, ככה מלחמות מתרחשות, ככה מלחמות מתגלגלות, אבל כרגע אנחנו כן רואים אותו שומר על עצימות יחסית נמוכה. צריך להגיד, דיברת על הדחיה, ראינו גם כל מיני סיכולים, במימד של הסיכולים הממוקדים, ישראל עדיין עושה פעילות מודיעינית מאוד מאוד עמוקה, ומצליחה לסכל אנשים מאוד בכירים, גם בכוחות האיראנים בסוריה, גם בכוחות החמאסים בלבנון, וכמובן גם בכוחות חיזבאללה בלבנון, ואנחנו רואים שבחלק שהוא החלק המבצעי, כן, לא החלק הזרוע היבשה, אלא כן. דווקא בחלק של המבצעים המיוחדים, המודיעין של צה"ל עושה עבודה מאוד מאוד טובה בעומק החדירה, וזה משהו שכדאי לשים אליו לב. אז כן, צריך לומר, אחרי פגיעות לא פשוטות, באמינות, ביוקרה, הרבה מאוד אנשים הולכים ואומרים היום, אמן, 8200, זה לא מה שחשבנו, אולי גם נשאל אותך באופן אישי אחר כך בנקודה הזאת, כי זה מעניין מאוד, אבל כן, צריך עבודה מודיעינית עצומה כדי להבין באיזה זמן בדיוק ובאיזו דירה, והפגיעה שתהיה כל כך מדויקת, בשטח הכל כך עמוק שלהם, נדרשת לזה עבודה גדולה מאוד, אולי אנשים לא מבינים עד כמה, והיה חיסול של אל-ערורי שהיה איש חמאס בלבנון, אבל אחר כך היה גם את איש רדואן, שזה כבר של לבנון, והם עדיין בוחרים, היו יכולים להתנהל, לכן צריך להבין שהוא באמת בוחר שלא להסתבך, ואתה מדבר על איראן, אבל עוד לפני כן, אני שומעת מראשי רשויות וראשי ערים בצפון, מטפטפים להם את זה כבר, מדברים איתם על לאגור מזון יבש, מדברים איתם על איזשהו תרחיש שלא יהיה חשמל במשך שבוע ברציפות. יש חשיבות לזה שאנחנו נהיה הראשונים, שלא נשאיר את זה כתגובה, אלא שאנחנו נהיה הראשונים. כמה זה משפיע על מלחמה? אוקיי, אז נגעת פה בנקודה ממש ממש חשובה, שצריך לפרק אותה לשניים. אחד זה העניין של דיברת על מזון יבש והערכות,
אנחנו זוכרים אירוע בתחילת חרבות ברזל, שבעצם פיקוד העורף הוציא איזושהי הודעה, לקחת נכון. כסף, מזומן לכמות זמן מסוימת, דרכונים, לאגור מים, והדברים האלה, אלה דברים שלצערי הם צריכים להיות בשגרה, כן? כל אחד שיש לו מקלט או ממד, צריך בשגרה להחזיק 2 ליטר מים לאדם ליום, בשגרה. למה? כי אירועים שהם אירועי פתע רבי נפגעים, זה נקרא אפרן בעגה כן. המקצועית, האירועים האלה, היכולת לצמצם את כמות האבדות ברגע שמוכנים אליהם מראש, היא דרסטית. אנחנו יודעים על בין 50 ל-80% בכמות אבדות, בעקבות זה שהעורף מוכן. העורף, עכשיו זה דברים קטנים, זה לקנות כמה שישיות של מים, לשים אותם במקלט, לדעת איפה הדרכונים שלי נמצאים ולקחת אותם איתי בעת הצורך. אם אני בן אדם שנוטל תרופות, דרך אגב זה משהו שחשוב להגיד, אם אני בן אדם שנוטל תרופות קבועות, לקחת את התרופות הקבועות עליי, כן, למספר ימים, את הכמות שאני נוטל למספר ימים, כדי שאם חס וחלילה נקלע לאירוע כזה, זה לא בהכרח כמובן אירוע של ירי טילים, אפילו אם מדובר על אירוע של רעידת אדמה, אני נקלע לאירוע כזה, אני יכול להיות מוגן, וזה דברים שלצערי, אני חושב שזה בגלל חוסר הרצון להפחיד את העורף, לא אמרו לאזרחים כבר שנה או שנתיים או 3 מראש, תכינו במקלט שתמיד יהיה, ופיקוד העורף צריך לבדוק, ולעבור אזרח ולהבין שיש לו את הדברים האלה מוכנים, כדי שעכשיו לא נתחיל להלחיץ את האזרחים, כאילו יש איזשהו משהו. עכשיו, אז צריך להגיד, אנחנו לא עושים את זה באמת כדי לזרוע בעלה, וצריך גם לומר שאם אדם כרגע כן נכנס לבעלה, אז צריך לומר שגם הרופאים והאחיות עוברים תרגילים, גויסו רופאים ואחיות מבתי חולים אחרים צפונה, כדי שהם יבינו בדיוק איך הם צריכים לפעול, היכן הם צריכים להיות בדיוק, הם פגשו רופאים צפוניים כדי לעשות איזשהו שיתוף פעולה. ננקטים כאן הרבה מאוד צעדים שאולי לא כולם יודעים עליהם, אבל יש כאן אחריות ותכנון מבחינת העורף. אני רוצה רק כן? נתון קטן בהקשר הזה, שחייבים להכיר אותו. במלחמת המפרץ, סדאם חוסיין ירה לפה טילי סקאד, 43 טילי סקאד. כן. אדם אחד בלבד נהרג מפגיעה ישירה של טיל. אדם אחד. 14 אנשים מדווחים, וככל הנראה המספר גבוה יותר, כמה עשרות, נהרגו מלחץ, מהתקפי לב, מזה שהם חבשו את המסכה לא נכון ונחנקו. ולכן אזרחי ישראל צריכים להיות ערוכים, כדי שהכמות אבדות שלנו תצומצם ברמה משמעותית בהינתן אירוע כזה. הפחד הוא משתק והוא גורם להתנהלות גרועה, שבסופו של דבר היא זו שגורמת באירועי אפרן, אירועי פתע רבי נפגעים, לכמות גדולה. לא הטילים עצמם, אלא הפחד מהטילים, והפחד ממה שהולך להיות הוא הרבה יותר משמעותי והרבה יותר מזיק. בואו נדבר רגע על מה שעלול להיות. שוב, המשמעות הזו שאם אנחנו מגיבים, מחכים להם והם הראשונים שפותחים, או אנחנו אלה שנותנים את מכת התקיפה הראשונה. תעשה לי איזושהי הבחנה בין התסריטים. ברגע שאנחנו תוקפים, יש לנו 2 יתרונות פה. אחד, אנחנו מאפשרים לעצמנו לסכל חלק לפחות מהמערך הרקטי של חיזבאללה, שבסופו של דבר זה משפיע על כמות הירי שהגיע לפה. דבר שני, אנחנו יכולים להכין את העורף, וברגע שרוב העורף נמצא במבנים, אז שוב אני מדבר על ירידה של 50-80% מכמות הנפגעים, אפילו לא מקלט, רק להיות במבנה, מבנה בטון רגיל, לשהות במבנה, משפיע על בין 50-80% ירידה בכמות הנפגעים. ולכן עצם זה שאנחנו שולטים במי יפתח במתקפת הפתע הזאתי, זה נותן לנו את היתרונות האלה. עכשיו, כן. אני יכול להגיד לך, בבקשה. בגדול, אם את רוצה לפרט את האמל"ח שבידי חיזבאללה, מה המשמעויות שלו כרגע, אפשר לגעת בזה, זה ייקח דקה, אבל אולי שווה להגיד את זה לאזרחי ישראל. אוקיי. מדובר בהערכות גסות, כן? אבל הם נועדו לתת סדרי גודל. לחיזבאללה כיום, כמו שמדווח, יש 150,000 קטיושות, גרדים, אמל"ח לטווח קצר, כן? שמדובר על רש"קים של עד 20 קילוגרם. עוד 65,000 רקטות, הם רקטות שמגיעות עד קו חדרה, ושם מדובר על רש"קים של 50 קילוגרם, קצת יותר משמעותי, ועוד בערך 10,000 רקטות, עם רש"קים של 500 קילוגרם,
שמגיעות כבר לכל אזור ישראל. עכשיו, אם אנחנו ננתח מה המשמעות ומה פוטנציאל הנזק של כמות האמל"ח הזאת, כי ברגע שמציגים את זה בתקשורת, אנחנו חושבים, אוקיי, יש פה יותר מ-200,000 טילים, זה מפחיד אותנו מאוד. אבל אם אנחנו עושים את המספרים, אנחנו מגיעים, ומי שירצה יוכל אחרי זה, אני אראה את החישובים, אנחנו מגיעים למספרים שנעים בין 300 ברף הנמוך, לבין 1,000 הרוגים קצת יותר ברף הגבוה, שמדובר פה שוב על 200,000 טילים, כן? עכשיו, אנחנו רואים בשביעי לעשירי, אירוע של חמאס בדרום, הוביל ל-1,500 הרוגים ביום אחד. פה אנחנו מדברים על לחימה שלמה, ולכן אם אנחנו משווים את כמות הנזק הפוטנציאלי מעימות עם חיזבאללה, הוא קטן מבחינת הפוטנציאל של הירי הרקטי, זה נזק שמדינת ישראל יכולה, לצערי, כן, עם כל הכאב, אנחנו יכולים לספוג אותו, אנחנו יכולים להתמודד איתו, ואני רוצה להשתמש בציטוט של מארי קירי, שהיא הייתה זוכת פרס נובל פעמיים, יש לומר, היא אמרה, אין בחיים דבר שצריך לפחד ממנו, כל דבר צריך להבין, עלינו להבין יותר בשביל לפחד פחות. וזה מה שאני מנסה להגיד לאזרחי ישראל. ברגע שנבין את המספרים, אנחנו נבין שהמספרים האלה ברמת המלחמות שאנחנו צריכים לנהל, הם לא משמעותיים ברמת מדינה, ולכן אנחנו צריכים להפסיק לפחד מלהיכנס לעימותים, כי ברגע שאנחנו נמנעים מעימות, העימות שמגיע אלינו בהפתעה, הוא יביא הרבה יותר נזק ממה שאנחנו הולכים לחשוב. אז בפעמים הבאות צריך לומר, לדבר גם על יהודה ושומרון, בהחלט זה לא משהו להקל בו ראש בכלל, למרות שאנשים חושבים שאם לא רואים שומר חומות 2 אז הכל בסדר, אז לא ממש. וגם סוריה זו זירה להתייחס, ואפילו מיליציות עיראקיות זו זירה להתייחס, וגם ירדן ומצרים שיכולות ברגע לאפשר חדירה של כוחות, או לאפשר המשך של מעבר של סחורות ואמל"ח. לא בטוח שהסכמי השלום הם כל כך הרמטיים, נגיד כך. אז על הדברים האלה אני אשמח מאוד להרחיב איתך בשיחה הבאה בעזרת השם. עומר עללי, איש אמן, איש מחקר באמן. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.